היי אמא, שלום כולם. אני מקווה שאני מפריעה לכם באמצע החגיגות המטורפות שאתם עושים בלעדיי. אני מקווה שאתם חוגגים לה כמו שצריך. מקווה שאת נהנית אמא. אני רוצה להגיד לך שאני מאוד מתגעגעת אלייך ולאחל לך הרבה הרבה מזל טוב, יום הולדת שמח, ושתזכי בכל מה שתרצי, כל מה שאת מאחלת לעצמך אני מאחלת לך גם. מקווה שתגשימי את כל המשאלות שלך, כל מה שנראה לך בלתי אפשרי, אם אני צולחתי צמיחה חופשית, הכל אפשרי. ואני מאוד אוהבת אותך ומאוד מתגעגעת אלייך. ביי ביי.